מה קורה חברים? ברוכים הבאים לפרק 35 של מדד יעילות. אנחנו אחרי דאבל גיים וויק. דאבל גיים וויק קשוח מאוד, לא עבר עלינו לטובה. חלקנו יותר, חלקנו פחות. עלינו פחות מאוד. נעבור בקצרה למשחקים. לא יותר מדי, לא נצלול הפעם למשחקים כי באמת היה שתי מחזורים ויש הרבה. נעבור לווילד קארד שזה מה שמעניין את כולנו, וניתן המלצות לכל עמדה כרגיל. יאללה, בוא נתחיל לרוץ. יאללה, אתם רואים את המחזור השלישי? כן, רואים. טוב, אלבה מפתיעה את וילרבן, מנצחת בבית, ניצחון ראשון. פנר מושפלת בבית על ידי הכוכב. באמת תבוסה רצינית. מכבי מנצחת את הנדולו כביכול בבית. יש לכם משהו להגיד? עד עכשיו על שלושת המשחקים. כמו שפנרבכצ'ה נראים, הכיסא של שרס מתנדנד. אם הרמה שם לא תעלה, קיצוני למעלה, אני רואה את מפטרים אותו בעוד איזה 4-5 מחזורים. מצטרף לעמית לפנר, מעבר לזה שהם נראו מזעזע, באמת מזעזע. האצבע המאשימה הכי גדולה היא על בולדווין, הוא נראה מאוד רע. גם כשהוא קולע את ה-10-11 נקודות ומגרד אותם, הוא נראה כמו צל של עצמו. רוב המשחק הוא פשוט עומד ולא לא עושה כלום, באמת. הוא משחק 30 דקות ולא עושה כלום. נראה רע מאוד, מאוד מאוד. איזה מילה משהו על עודד, בכל זאת ניצחו את הנדולו. תשמע, עודד מוציא מים מהסלע, סייבנלי, הזר החדש נתן תצוגת שיא במשחק הזה. בכללי עודד מוציא 200% מהסגל שלו, המאמן של הנדולו כרגיל פישל בחילופים וברוטציות, הוא אשם בלעדי פה בהפסד של הנדולו. יאללה, מסכים. טוב, אולימפיאקוס מפרקת את מילאנו, וירטוס עדיין ללא ניצחון, גם הפסידה לז'לגיריס בבית. פריז מפתיעה את האלופה, את פנתינייקוס, באמת, פריז יופי של קבוצה. בסקוניה מנצחת את ריאל מדריד בלי קמפצו. פרטיזן עשתה דאבל, שתי ניצחונות בדאבל הזה, התחילה עם ניצחון ביתי על ביירן. וברצלונה מפרקת את מונקו. עוד איזה התייחסות למשחקים של המחזור השלישי? אני אתייחס רק, אם אני ממשיך עם המשחק לשבת לקום של עמית על הכיסאות המתנדדים, אני חושב שמסינה מתנדד יותר משרס כרגע, ובמיוחד אנחנו נדבר על זה תכף על ההפסד המשפיל שהם קיבלו מול ז'לגיריס, אחרי שהובילו 20 ומשהו הפרש. אני חושב שמסינה בקצב הזה הוא הראשון ללכת מהקבוצות הבכירות, מהטופ 8 נקרא לזה ככה. אם הוא לא... סגל טוב ויחסית טוב, הביאו שחקנים לא רעים, והם נראים ממש רע. מסכים איתך, במיוחד ההפסד השני שהוא הפסיד שם, לא יודע, זה היה 5 דקות לסוף, 27, 17 או 27 הפרש, אני לא זוכר בדיוק כמה זה היה, והצליח להפסיד איכשהו, אבל הוא חלק מהבעלים, אז ככה שזה לא נראה לי שהוא יעזוב ביוזמתו. מקסימום יעבור להיות ג'נרל מנג'ר. הם לא יפטרו אותו, אבל אם אתם שואלים אותי, לוקה בנקי הולך הביתה. 0-4, קיבלת קלייבורן. על הפנים. טוב, בואו אני זריז על המחזור הרביעי. פנר מתאוששים, מנצחים את אלבה, גם כן לא משחק יותר מדי טוב. מכבי מפסידים דו ספרתי בבית לפרטיזן, זה הצפוי עם הסגל הקצר. מילאנו, דיברתם על המשחק פה, באמת הובילו בשיא 27, הפסידו. ריאל מנצחים את פאנה עם שתי הפסדים בדאבל הזה. ביירן באמת מנצחים את פריז, משחק צמוד. זהו, מונקו גם מנצחת את וירטוס החלשה, באמת וירטוס על הפנים. הנדולו מפתיעה את אולימפיאקוס, באמת במשחק מצוין. והמשחק של המחזור, באמת הכוכב מפסידה לברצלונה בסל ניצחון, כאילו. ווילרבן מנצחת את בסקוניה, גם וילרבן השנה קבוצה תהיה נמושה, אבל נמושה איכותית. אז אני רק אוסיף שבסקוניה היו ביתרון של נראה לי 8 או 10 הפרש, 5 דקות לסוף, והיה שם טכנית ומלדון, אנחנו נדבר על מלדון בהמשך, אבל תיאו מלדון בינתיים ה-MVP של היורוליג עד עכשיו, לדעתי.
דניאל, תחזור למשחקים. אז שתי דברים. דבר ראשון על ז'לגיריס, אני רגע רוצה להוסיף משהו על הדבר הזה. אם לא ראיתם את הרבע האחרון, פשוט כנסו לראות את פרנסיסקו. באמת, הוא נתן תצוגה אדירה. אדירה, הוא פשוט ניצח את המשחק הזה לבד. באמת לבד, הוא פשוט היה מדהים רבע האחרון. וריאל פאנה, ריאל עם רמת ביצוע מאוד מאוד גבוהה, באמת, כל מהלך הרגיש שם כמו גמר פיינל פור. הם הצליחו לעצור את לסורט, זו הפעם הראשונה שאני רואה את לסורט עומד ליד הצבע ומפחד להיכנס. טווארס היה אדיר, אדיר, פשוט עמד שם ופחדו להיכנס לצבע, ובאמת רמת ביצוע מדהימה. ריאל תמשיך ככה, הם יגיעו הכי רחוק שיש, וזהו, מעבר לזה שאר המשחקים פחות אני נוגע בהם. טוב, בואו נעבור קצת למחזור הבא. לשם שינוי מחזור יחיד, אבל הוא יתחיל ביום רביעי. פרטיזן מארחת את וירטוס, עדיין אין יחסי הימורים. טוב, מה, וירטוס הפסד 5 רצוף או הפתעה? טוב, משחק חוץ בבלגרד, נכון? אז לא חושב שיהיה פה יותר מדי סיכוי לווירטוס. שנגליה, נקודת האור היחידה עוד יחסית בקבוצה הזאת, פחות או יותר. הוא וקורדיניה, קורדיניה קצת נחלש בשני המשחקים האחרונים. אני חושב שפרטיזן ינצחו, יגרדו את זה, אבל וירטוס לדעתי התמודדו פה יפה מול פרטיזן, יש להם מצ'אפ לא רע. אני מאמין צמוד, אבל פרטיזן עמוקים, באמת, יש להם לדעתי סגל עמוק השנה, הם נראים לא רע. בינתיים המשחקים הם משחקים בסדר גמור. נצחו את זה צמוד לדעתי. טוב, גם אני עם פרטיזן. מונקו מארחת את פריז, דרבי צרפתי. וואלה, אני חושב שפריז לראשונה באמת תקבל תבוסה. מונקו בבית קבוצה מאוד חזקה. תשמע, בינתיים טי.ג'יי שורטס, במיוחד טי.ג'יי שורטס והג'נטונן מובילים פה את פריז. הרבה יהיה תלוי פה איך הם יעצרו את טי.ג'יי שורטס. אם יעצרו אותו אז כמובן שזה יהיה תבוסה, אבל אני רואה פה דרבי צרפתי צמוד, סקור נמוך, 70-72 כזה, לא מעבר. אני עם דניאל במקרה הזה, אני חושב שזה יהיה פחות צמוד לדעתי. גם לא יהיה תוספת כוח משמעותית, אין ספק. גם בליגה הוא היה עשה משחק מעולה, נתן 24 נקודות באחוזים ממש ממש טובים. אין לו את הקשיי התאקלמות, הוא כבר שיחק שם לפני יומיים בדיוק, אז תוספת כוח משמעותית, אני רואה פה את מונקו באיזה 15. טוב, ז'אלגריס מארחת את מכבי. ז'אלגריס עם פתיחת עונה מעולה. טריק וואלאס, הגארד המחליף, לדעתי הוא נחתך מהקבוצה כאילו, בגלל סיבות אישיות. נחתך, רשמית. אז סבבה, אז באמת יש להם קצת אולי מצוקה בגארד. ומכבי כרגיל, הפצועים הידועים. לא יודע, מכבי תמיד מגרד את המשחקים האלה, אולי השנה הקבוצה יותר חלשה. לא יודע, משחק מאוד קשה לחיזוי, אבל אני אלך פה עם ז'לגיריס בגלל הביתיות. תשמע, אני מסכים, יהיה פה סקור גבוה, אני עדיין אין את הפרסום של האנדר אובר, אבל זה משחק שצפו להיות בו הרבה פנטזי. מהצד של מכבי אני הייתי מציין את ליווי רנדולף, משחק האחרון נתן תצוגה, משחק הרבה, אני לא רואה מי יכול לעצור אותו כל כך בסמול פורוורד בעמדה של ז'לגיריס. מהצד של ז'לגיריס הייתי מציין פה את סרוויטיס, פרנסיסקו, ואולי סוף סוף אולנובס ייתן פה את ה-20 העונתי שלו מול מכבי. רק הגידרייטיס, אתם עקבתם אחרי המספרים שלו, הוא עלה באיזה... כן, נתן משחק סיר, הוא גם שחק הרבה, זה עוד שם בפנקס שנדבר עליו. אגב, אני איתכם, אני חושב שז'לגיריס ינצחו את זה, תמיד מכבי מתקשים בליטה. אגב, פרנסיסקו צריך לראות מה המצב שלו, למה בסוף המשחק ביורוליג הוא דידה, אני לא יודע אם הוא שחק בליגה, צריך לראות שהוא כשיר, בוא נגיד. שיחק וגם שיחק היטב. אוקיי, מעולה. טוב, יאללה, זה המשחקים שאני הכי אוהב בפנטזי. פסקוניה מארחת את אלבה. כמות בלתי נגמרת של שחקנים אופציונליים, באמת,
קומאג'ה, יאני וצל אפילו, הרמנסון, צ'ימה, סדקר, דונטאול, מי שישחק פה בקיצור. אני עם בסקוניה, לסו ידע לגרד את המשחק הזה. אני מסכים איתך שעל פניו זה אמור להיות פה אנדר אובר גבוה, אבל גם במשחק של בסקוניה ריאל ראינו שהיה סקור נמוך. בסקוניה לא מתפקדים טוב בהתקפה, ואנחנו ראינו את זה גם מול וילרבן. תוצאה מאוד נמוכה, הקבוצה לא משחקת מספיק טוב. יש בעיה ברכז שם, הרכז שם לא מספיק טוב, לא בולדווין ולא פורסט. יכול להיות פה הפתעה, כאילו ההיגיון אומר בסקוניה קל פה, אבל זה יהיה מאוד קשה. אני חושב שתהיה פה צמוד, אולי אלבה הפתעה. אני לא רואה את אלבה מפתיעים את בסקוניה בחוץ, אבל כן, אני מסכים איתך שיהיה צמוד. יש להם מצ'אפים לא רעים, אבל אני חושב שלא יהיה להם תשובה לצ'ימה. צ'ימה יסחוט פה מלא עבירות, זה מהמשחקים האלה. אם הוא יקבל את ה-30 דקות, הוא יכול בקלות לסיים פה עם 30 פנטזי. הוא מאוד אקטיבי. אני הולך פה עם בסקוניה. יאללה, מילאנו מערכת את אפס. אין כבר מה להגיד, אי אפשר לנחש את מילאנו. באמת, שתי קבוצות עם מאמנים שמחבלים בקבוצה. את שתיהם אני אוהב. אני מקווה שאפס ינצחו, כי מילאנו כבר זה נראה לפירוק הקבוצה הזאת. פירוק או לא פירוק, זה המשחק של מירוטיץ' פה בעמדה 4, אוסמני זה 3 עבירות רק עליו. שחקן מאוד מומלץ פה מירוטיץ', גם בכללי יש להם אחלה מצ'אפים במשחקים הבאים. אני רואה את מילאנו מפרקים את הנדולו. אני מסכים עם עמית בזה שמילאנו ינצחו. אני לא חושב שיפרקו. לארקין קצת חוזר לעצמו, הוא נראה טוב, אני חושב שיש לו גם מצ'אפ טוב פה. אבל כן, אני חושב שמילאנו ינצחו, יש להם מצ'אפ ממש ממש מובהק בארבע. זה המשחק של מירוטיץ', אם היה לי כסף הייתי לוקח אותו. אני חושב שמילאנו ינצחו את זה. אבל זה יהיה צמוד, קצת יותר ממה שנדמה. יאללה, ריאל מארחת את הכוכב. טוב, ריאל חוזרים לעצמם, הכוכב קצת ירדו הפסידו במשחק צמוד, אחרי הפתיחה המושלמת. ריאל, אני חושב שיגרדו את זה. הם מאוד תלויים במוסה, אם מוסה פצוע יהיה להם קצת בעיות, אבל צריך לראות את זה. טוב, הכוכב האדום מאוד קצרים בצבע, ראינו את זה מול ברצלונה, שברגע שבולומבוי נכנס לבעיות עבירות, מיטרוביץ' נכנס במקומו והצבע די חשוף. במיוחד שמולם זה טווארס ואיבאקה, אז אני לא רואה פה יותר מדי סיכוי לבולומבוי פה לשחק את רוב הדקות, הוא יצא פה בעבירות והצבע יהיה פה חשוף. יתרון מובהק פה לריאל מדריד לדעתי, דו ספרתי. אין לי מה להוסיף, אני עם עמית. יאללה, זה המשחקים כבר של היום השלישי. פנר מארחת את פאו. באמת שתי קבוצות שדי אכזבו בדאבל אחרי פתיחת עונה אדירה. אני פה עם ניצחון חוץ של פאו. באמת, פנר לא נראים טוב, ופאו למרות ההפסדים הם עדיין קבוצת עילית. אני לא יודע מה המצב של גודוריץ' אם הוא משחק או לא משחק, אבל זה מאוד משפיע על הובלת כדור שם בפנרבחצ'ה. כאילו זה בולדווין וזאגרס, אלה בעיקר המובילים. פתאום נכנס לך הול שהוא מוביל כדור, אז אם גודוריץ' לא משחק פה זה יתרון מובהק לפאנה לדעתי. לחצו מאוד חזק את בולדווין. גם בצבע יש להם יתרון לאסורט. אם זה לא בטורקיה אז הייתי אומר דו ספרתי קל פאנה, אבל אני רואה 5-6 הפרש פאנה ניצחון חוץ. אני חושב שזה יהיה צמוד, ואני חושב שאני הולך עם פנר, לדעתי עם הקהל הם ינצחו, יגרדו פה איזה ניצחון, הם חייבים לנצח. פאו הרבה יותר טובים, אבל אני חושב שפנר יעשו את זה בבית. יהיה צמוד מאוד, אבל זה 50-50 לגמרי לדעתי. טוב, יאללה, ברצלונה מארחת את וילרבן. מבחינתי ברצלונה באמת מתחילים להתחבר. וילרבן קבוצה לא רעה, אבל עדיין בחוץ, כאילו בבית של ברצלונה, לא רואה אותם מנצחים אותם. לא, הנשק העיקרי של וילרבן פה זה מלדון וסאקו עד עכשיו, גם פרז לי, אבל בעמדות הגארדים יש להם שומרים טוב, בעיקר סטורנסקי וג'בארי שומרים טוב,
ויכולים לשמור אותו ולנטרל. בבית של ברצלונה זה אמור להיות 10 ומעלה, גם בצבע יש להם יתרון די בולט. אני לא רואה את וילרבן בחוץ מתמודדים איתם. קודם כל כואב לי שבגלל שברסה הרבה יותר טובים אז מורידים להם שחקן והם 4 על 5. לא מבין את ההיגיון פה. אני חושב שזה הולך להיות מוקש לכל חובבי מלדון וסאקו שבונים עליהם אחרי המשחקים המטורפים באמת שהם נתנו העונה. אני חושב שברצלונה, אני מסכים עם עמיד, מאוד עמוקים ויש להם שומרים מאוד טובים, במיוחד בספרד, וכל עמדה פה באמת יש להם סטופרים שיכולים לעצור את השחקנים שם. אני מסכים עם עמיד שיש פה דו-ספרתי של ברסה. בבית אני לא רואה אופציה אחרת. למי שמאזין, באתר של רוטו פשוט ויתרו על סקנד גארד בליינאפ של ברצלונה. טוב, יאללה, במשחק אחרון, ביירן מארחת את אולימפיאקוס. אין מה לדבר, מבחינתי אולימפיאקוס ניצחון חוץ, וזנקוב פה אמור לחגוג. על פניו זה אמור להיראות חד צדדי, אבל אולימפיאקוס בחוץ זה לא אולימפיאקוס של הבית. ביירן הוכיחו בבית שהם משחקים לא רע. נכון, אולימפיאקוס עולים עליהם בכל עמדה הם עולים עליהם, אבל אני חושב שהביתיות בגרמניה תעשה את שלה, וזה יהיה משחק מאוד צמוד. אני הולך פה על הפתעה ביירן. אני ממשיך עם דניאל בקפסלו, העומק של אולי יותר מדי גדול, הם באמת יותר חזקים. בפאורפורד ובסנטר יש להם מצ'אפים קלים מאוד, אני לא רואה איך פויטמן יוצא החוצה אחרי וזנקוב, ואיך הוא חוזר פנימה כדי לסגור את הצבע. ופעל, אחרי כל הפציעות שהיה לו, אני רואה אותו בא לתת משחק ממש טוב מול בוקר. סתם, ליון הפסידו בליגה 109-107 אחרי הערכה. כמה ריבאונדים סאקו עשה? 15. אני הולך על 9. 16. 6 נקודות, 16 ריבאונדים, ומלדון עם 23 נקודות, 7 ריבאונדים, 7 אסיסטים. תשמעו, קשה להתווכח עם המספרים, אבל נחיה ונראה. טוב, נעבור לביזיונות, למה הקבוצות שלנו עשו. שוט. יאללה, אני אתחיל. מחזור, יום שלישי, כאילו המחזור השלישי, אוטרו כיכב עם 2, טריק ג'ונס היה בסדר עם 17.6, וזנקוב 34.10, מוסה 12, בולדווין קפטן מצטיין עם 0, תמיר בלט ספסל עם 9.9, זהו, רביעת שחקן, הרמנסון עם 11, אחרי שהוא נתן 22, באמת היה טוב. שלישיית שחקני 4 שלא שיחקו, ואוברדוביץ' נתן 10, זילקו. סך הכל 0.2 ערך, מחזור על הפנים, באמת לא פגיעה בקפטן, וגם פרימיום שנפל. אוטרו נפצע, קשה להתלונן, ומוסה באמת נתן את מה שהוא שווה, אבל הוא חבל, זו הייתה סיטואציה טובה עבורו. במחזור הרביעי חל שיפור, סאקו עם 30.8, וזנקוב קפטן 25.5, בולדווין 11, המשכתי להאמין בו, הרמנסון 12, דמיטרוביץ' 11, בלט עם 26, בספסל טריק ג'ונס וביברוביץ', כל אחד עם 6.5, 3.3 אחרי קיזוז, ומאמן צ'ארס עם 10, סך הכל באמת עוד מחזור אכזבה, אף אחד לא התפוצץ, 1.1 בעיקר בגלל סאקו ובלט. זהו, ועכשיו... מה לא התפוצץ? יש לך את סאקו ובלט, מה לא התפוצץ? אני רוצה לפתוח איזה הערת סוגריים. אם לפני תחילת העונה היית אומר לי שסאקו ובלט ייתנו לך 56 במחזור נתון, אני חושב שהייתי נותן את האשך שלי בשביל זה. אז זהו, נו, תפסיק כבר עם השטויות. אל תדליק אותי עוד פעם עם בלט הזה. שנייה, אבל היותר גרוע, האם היית אומר לי שסאקו נתן כמו בולדווין, הרמנסון, דמיטרוביץ' ביחד, זה הבעיה. עמית בפרק הכנה לעונה אמר לפתוח עין על סאקו, או על המוקלט, נתן המלצה, אבל בלט, הבן אדם שנים משוטט ברחובות רמת גן ונהריה, אתה אומר לי בלט, חיית דינק, נו. בסדר, אין מה לעשות. שוד, אתה יודע מה יפה? הנה, מוקלט, אני לוקח אותו במחזור הזה בווייד קארט, תרשום, מחזור הבא, 4 פנטזי. יש לו משחק קשה. יש לו ברצלונה, אל תגזים.
לא, בלאט יש לו ז'לגריס. משחק טוב. טוב, יאללה, בוא נעבור לווייט קארד, זה לא לא, סופי. רגע, בוא, ווילד קארד בסוף, בוא. עמית, תן לי תציג. רגע לעשות שיתוף. שנייה. תכף עם הווילד קאדרים, בואו נראה. טוב, תגידי לי שאתם רואים. יאללה. טוב, אם סטחי אמר שאצלו היו מחזורים ככה, אז אצלי בכלל היו קריסות. מחזור מספר 3 היה עוד יחסית בסדר. מונקה היה קפטן ביום השני, בולדווין לא לקחתי אותו. אייז היה נתן 4.4, קמאג'י 4.4, האמנתי בשתיהם, היה להם משחקים יחסית נוחים, לא פגעו. טי.ג'יי שורטס, נקודת האור היחידה שלי בקבוצה, סך הכל, נתן 18.7, יול היה בסדר, נתן 12 מהספסל, אוסמני היה מצוין 16 מול מכבי. סדה, לפני שהוא נפצע, נתן 18.7, הפתעתי היה משחק ליון מול וילרבן לדעתי, והלכתי עם הניצחון של אלבה בבית. סך הכל מחזור יחסית עוד טוב לעומת המחזור הרביעי. בואו נראה מה היה פה. טוב, מה עשיתי פה? לדעתי נייג'ל אייז היה הקפטן ליום הראשון. עם 18.7 העדפתי לקחת את מונקה קפטן יום שני מול וילרבן. נתן גירד 18 ומשהו בסוף. הוא היה במינוס 4 או מינוס 3 במחצית הראשונה. ג'ונס אכזבה 6.6, שורטס היה מצוין כרגיל, לא יודע איך, לא פספסתי אותו בכל המחזורים פה, נתן פה 26, 18.7, 21, 21, אחד מהמצטיינים עד עכשיו ביורוליג. בולדווין גירד איכשהו 11, הפסדתי עליו כמעט מיליון ערך בשני המחזורים האחרונים. בואו נראה 0.9 מינוס, איזה נזק הוא גרם לי לתקציב פה. סרחיו נתן 7, היה בסדר, אוסמני קריסה. אמרתי על המשחק של פריז מול ביירן, על ספליטר, הפסדתי, אין מה לעשות. סך הכל שני מחזורים מאוד גרועים שלי, פתיחת עונה מאוד חלשה, אבל גם שנה קודמת היה לי דבר כזה, ואני אדע להתאושש בווייט קארד הזה. חשוב לציין שאנחנו משחקים עם קבוצה אחת, אז ככה אין לנו את הפריבילגיה להחליף לקבוצה יותר מצליחה. עמית, קבל צל"ש על התפיסה עם גונזלס, באמת, לא מובן מאליו. לא ציינת שאתה נפלת עם המאמן של וילרבן. אני? למה לא לקחתי אותו? מה לא לקחת? אמרת שלקחת אותו מול אלבה. מה פתאום? אלעד, רואים את הזום, יאללה, תריץ. אתם רואים? כן. רגע, אני בלי עכבר, אז קצת מוגבלות טכנית. טוב, בואו נראה. יאללה. אז אני במחזור 3, היה לי מחזור יחסית בסדר, עם עליית ערך של 0.6. לסורט היה הקפטן שלי, היה מעולה, נתן 27, המצטבר 42 עם הבונוס. אוטרו נפלתי כמוכם, וזנקוב היה מצוין, פרנסיסקו היה מצוין, מוסה סביר, קנן קריסה, אוסמני 16 מהספסל, ואוברדוביץ' נתן לי 10. בגדול מחזור היה בסדר. שכחת את שטרזל. טוב, שטרזל לא ראוי לציון. רגע, וואי, איזה מעצבן זה. מחזור סביר. מחזור 4 נפילה, תודה לאל. רווח של מינוס 0.2. וואו, איזה רע זה. טוב, אז לסורט ממש היה גרוע מול ריאל כל המשחק, באמת סתם, לא יודע איך הוא הגיע ל-12, 3 דקות אחרונות גירד שם משהו. נייג'ל אייז וזנקוב היו בסדר, פרנסיסקו היה אדיר, שטרזל 8, תודה לך. אוסמני קריסה, ג'ונס אכזבה, ומטיסק היקר מינוס 5 מהספסל, ניסה, התאמץ, לא יצא, קורה. ושרון אססוקביצ'יץ' נתן לנו 10, בגדול מחזור מאוד רע, לסורט זה הנפילה העיקרית פה, וג'ונס, גם האוטרו וגם ג'ונס הפילו אותי במחזורים האלה, אבל בסדר, נתאושש, כמו שעמית אמר, אני איתו, הפתיחת עונה מאוד מאוד חלשה, הרבה פגיעות נופלות, אנחנו לא מצליחים לתפוס טבלטים למיניהם, כמו דניאל יקירנו, ונקווה שאחרי הווילד קארד נתאושש, יאללה. ווילד קארד. תציג, אתה כבר. טוב, אז אני בווילד קארד החלטתי שאני מתחיל לשחק עם כל הבלטים האלה, ככה אני קורא לקבוצה שלי, אני משנה אותה לתמיר בלט.
ככה, אני נשאר עם ג'ונס, יש לו משחק מול וירטוס, אני רוצה להאמין שהוא יתאושש. מונקה מול אלבה, מקווה שהוא ייתן, למרות שציפיתי גם שנייג'ל לייז ייתן, והוא נפל מול אלבה יחסית. וזנקוב קפטן, בלאט, פרנסיסקו, ילדיזי, שחקן, מקווה שלא יראה דשא. דיברטולומיאו, סתם בגלל הכסף שנשאר לי, והוא משחק את ה-10-11 דקות, יכול לתת משהו. אלייג'ה בריין וז'תיה ולאסו. בגדול, כרגע, אני אדבר רגע על האסטרטגיה שלי לפחות, זה עוד נתון לשינוי, יכול להיות שאני במקום מונקה אקח את מירו או יביא את לסורט, אבל בגדול, מה שאני כרגע מאמין בו זה לרוץ עם 3 גארדים, שהם רואים הרבה דקות. היה לי גם את הרמנסקון בקונסטלציה אחרת, אבל אני חושב שיש גארדים. לדעתי עמדת הפורורדים כרגע לא טובה במשחק, באמת היא לא טובה כרגע, חוץ מכמה, איזה 3-4 פורורדים, כולם לא טובים, במיוחד במחירי ביניים, קשה למצוא פורוורד סביר. ובסנטרים יש הרבה מציאות, באמת, מז'תיה שעולה מאוד נמוך עד לסורט שהוא הכי יקר. אז כרגע זה מה שאני מאמין בו, נתון לשינוי בגלל פציעות, אבל זהו בגדול. קבוצה יפה, אין מה להגיד. בסדר, אני פחות או יותר כמוך ברעיון. אני אשתף וסטחי ישתף אחרון. אז נלמד ממנו קצת. תגידו לי שאתם רואים? רואים. טוב, אני הלכתי פה על קונספט אחר, נראה לי עם הסגל הכי קצר שיש, 98.7 תקציב. בגדול אני הולך פה על אסטרטגיה 10 שחקנים משחקים, כולם זולים, כוכב אחד, טי.ג'יי שורטס, מבחינתי הוא הכוכב, אין לי לוקסוס לקחת פה 2 כוכבים כמוכם, או 3 אפילו, אז הוא יהיה הקפטן שלי לאורך כל המשחקים, יש לו סך הכל משחקים נוחים בהמשך, ככה שזה היה המפתח פה למה להשאיר אותו. בגדול, הסנטרים שלי זה ג'ונס וג'תיה, פורורדים, רנדולף במכבי תל אביב, שחק ממוצע כ-30 דקות. אני אהבתי מה שאני רואה, הוא אחלה פוטנציאל פה להמשך, משחק האחרון נתן 19 פנטזי, אני רואה אותו מתקדם פה, יש לו משחקים סך הכל נוחים פה בהמשך, חוץ מריאל מדריד, יש להם פאנה, וירטוס, ריאל, פנר, אני מאמין בשחקן הזה, עולה 10, הוא יצדיק את עצמו. קאברו, לדעתי השחקן הזה לא ימשיך לרדת פה, אין כאילו תחתית יותר. הוא התחיל בשער 10, היום הוא מתומחר 9.5, לדעתי הוא ישחק את ה-25 דקות, קל, אם סדה לא משחק. במחיר שלו זה שווה אימור, מול אלבה בבית, מחזור האחרון הוא נתן פה 15, 15.4. בנוסף, פורורדים, דה סילבה מביירן, לדעתי בתקציב שלו זה אחלה גניבה, לדעתי הוא ישחק פה הרבה, והוא כן יעשה עבירות, אבל הוא שווה יותר מ-7.1 לדעתי. יחד איתו ריצ'י זה עוד שחקן שמשחק 15-12 דקות, במחיר של 4.9 אני מעדיף לקחת שחקן שמשחק ואולי לעלות ערך, ואם לא מקסימום ירד לי בעוד איזה 0.2, לדעתי זה ווין-ווין סיטואשן. ובגארדים יש לי פרנסיסקו שהוא הברזל שלי, יחד עם תמיר בלאט, מאמן לסו. החשיבה פה זה לנסות לעלות ערך עם כמה שיותר שחקנים בסיטואציה שלי ולנסות לפגוע. אני לא יכול ללכת עוד פעם עם 6-7 שחקנים ולהסתמך על הכוכב או 2 שרק מורידים לי ערך כמו מונקה ומי שעוד היה שם, אני לא זוכר, בולדווין, שהוריד לי, ריסק אותי בתקציב של 1,000,000. זה הכיוון כרגע. אני רק הייתי ממליץ לך לפחות לא יודע, להביא עוד שחקן כמו אלייג'ה בריין, שאולי לפצל כאילו לחבר 2 שחקנים, כי אלייג'ה באמת נראה טוב. רק אני שכחתי לציין, הבאתי דניאל גידרייטיס מז'לגיריס, אני רק אתן לו דקה עליו מילה. השחקן הוא רכז פותח, משחק כ-30 דקות בז'לגיריס, הוא עולה 7.3, הוא התחיל בתמחור של 5.8, זה אחלה פרוספקט להשקיע בו. עמית, אתה הקבוצה הראשונה שאני רואה שמצליח אשכרה להציב 10 שחקנים שמשחקים, יפה, שפו. אתה לדעתי באמת עכשיו צריך להתרכז בעליית הערך, אין מה לעשות, זה... אגב, אני לא רחוק ממך בתקציב, כן, אני גם חושב כמוך, אני פשוט תמה, ואני אוהב לקחת עוד כוכב, אבל אחלה קבוצה, אהבתי את הבנייה. לא, אני חושב שההפרש ביני ובינך זה, אתה לקחת מונקה, אני לוקח קאברו.
מבחינת פוטנציאל, קאברו הוא יכול לתת גם את המספרים של מונקה, זה פשוט עניין של מומנטום במשחק. זה גם לדעתי הוא משחק יכול מול לתת. אלבה, אני מסכים איתך, משחק מול... בסדר, גם יש את וזנקוב, כאילו שזה עוד ההבדל בינך לשורץ, אבל שורץ נותן, כאילו, אין לך מה לגעת בו. ספציפית עכשיו שורץ יש לו משחק קשה מול מונקו, אבל עדיין אני מאמין בשחקן הזה. ייתן, עזוב, הוא עושה הכל שם. עמית, תתכונן להביא עוד כסף למשחק. ריצ'י וביצ'י תשמע, ומיצי. שנה קודמת גם התחלתי ככה עקום, היה קנן, היה בולומבוי נראה לי, היו כל מיני שחקנים אפורים ששיקמתי אותם, יש לי פה איזה כמה שאני משקם עכשיו. דוידובץ', שיקמת את דוידובץ'. זה חלק מהענה, אין ספק. אין ספק, זה חלק מהריגוש. טוב, יאללה, זה הווייד קארט שלי, בגדול שתי הסנטרים, כמו שניכם, ג'טיה וג'ונס. פורדים הלכתי באמת על מונקה, וזנקוב. יאני הרצל חבר שלי, שנה שעברה גם האמנתי בו, אני יודע שאני הולך לקלל אותו. וקצלקיס, כנראה את קצלקיס אני אעיף כי גם הוא עושה עבירות. וזהו, הלכתי גם 4 גארדים שראיתם אצלכם גם היו, פרנסיסקו, בלאט, בריינט ומאייר. זהו פחות או יותר, אני יודע, 2 פרימיומים. וכל השאר בתקווה גם שיעלו ערך. מאמן לסו. כמה וצל עולה? לא זול וצל. 7-5. אבל הוא לא רע. הוא באמת, בסקוניה זה משחק טוב, כאילו, אני מאמין שאחרי בסקוניה אני נפנף אותו, אבל בסדר. לא מצאתי אופציה יותר טובה, כאילו, זהו. אנחנו 1-1, חוץ מזה שלך יש את וצל ולי יש איזה שחקן 4 כזה, לא יודע, אפילו לא זוכר את השם שלו, אבל תשמע, דווקא וצל, לא יודע, למרות שעזוב, אני מאמין שאם אתה בחרת אותו, כנראה זה 20 פנטזי, זה המשחק שלו, אבל יפה, תשמע. שמע, הוא ריבאונדר טוב. בסדר, תשמע, אני מאמין שאני אחליף את אחד הגארדים. לא יודע, אולי הגארד של ליון על הכוונת. אני באמת חושב שלהיפטר מווזנקוב זה יכול להיות מהלך טוב. פשוט יש לו משחק מפתה, אבל הוא 16-9, זה... כאילו, תקשיב, הוא השחקן הכי יקר בפנטזי, אני לא בטוח שהוא יותר טוב מלסורט. כאילו, אני באמת לא חושב שהוא יותר טוב מלסורט. ואני חוסך פה 0.5. אתה יודע מה, הוא גם לא יותר טוב מקמפצו, גם מעולה השנה, לא יודע. לא יודע, צריך לראות, אבל זה בגדול. למה לא מירו? גם למירו יש כן, משחק מירו קל. יש לו אחלה משחק. כמה הוא עולה כבר? תשמע, אתה חוזר פה 15 משמעותית. 1-7. לא יודע, בוא נראה, תשמע, גם בריינט זה חידה, יש את הרמנסון שהוא יותר בטוח בזה, יש את פנתר עכשיו לפרוביטולה נפצע. יש שמות, בסדר, בוא נתעדכן בפצועים ונהיה יותר חכמים, אבל זה בגדול. יפה. בגדול. אני רואה שכולנו המלצנו פה על המאמן של בסקוניה, למרות שאני אמרתי מקודם שאני חושב שיהיה משחק צמוד. חושבים על מאמנים אחרים אולי? בסדר גודל של הלאסו? לא, אני חושב שזה או זילקו, לפי המשחקים, או זילקו. או סאשה. גם סאשה טוב. לאסו לא ינצח את הכוכב האדום בבית? מי זה לאסו? לאסו בבסקוניה. נו, הוא עדיין מאמן ריאל מדריד מבחינתי. צ'וס מטאו. צ'וס מטאו. אבל הוא יקר, עמית. לא, זה פרימיום. הם גם לא עולים בערך, אז אני פחות אוהב את זה, אבל... מהזולים זה רק לדעתי, פבלו, בסקוניה, כאילו, בסקוניה נגד אלבה, או פרטיזן נגד וירטוס. או למי שיש כסף, יכול גם את פנרויה, תשמע, זה גם משחק קל. ליון חד משמעית. די, בספרד, תשמע, אמור להיות בטוח. טוב, סנטרים, אז סנטרים באמת, יש מקבץ, לסורט מצוין, באמת, מי שאנחנו איתם, ג'ונס וג'טיה, באמת, אי אפשר להתעלם מהסנטר של ליון, סאקו, אחלה, מייקל ג'ונצ'ון הזה, איך קוראים לו, הפאורפורד שהוא פה מוגדר כסנטר, באמת, אין לו משחקי נפל, כאילו, באמת. בכללי, כל השחקנים של וילרבן פה מפתיעים הרבה לטובה חוץ מלוברן, שהוא אכזבה, אבל יש הרבה מציאות בקבוצה הזאת, מבחינת פנטזי. דניאל, בירוטיס, כמה דקות הוא משחק השנה? הנה, אתה בדיוק עליו.
כי הוא תכלס מול מכבי בבית, זה אמור להיות משחק נוח למי שיש... כמה הוא משחק? לא משחק, הוא לא משחק הרבה. 15 דקות בשיא, כאילו, לא... מוזר, יש באמת. רוטציות שמו דנסטון וסמייליגיץ', משחקים שם כולם על העמדת סנטר, שם אין מספיק דקות. דרך אגב, יש מלא דיופים טובים, דיוף של בסקוניה, דיאוף של וירטוס, אני אמרתי לכם, אני לא יודע, הם משחקים 20 דקות, הם נותנים פנטזי נחמד. כאילו, תראו את השחק. 10 מטר גובה השחקן, כן? לא, בסדר, אז בסנטרים יש מציאות, באמת, לסורט, שאר הפרימיומים פחות מרשימים, פחות יציבים, אבל בגדול זה לסורט ואת כל הזולים, וזהו. אם שומעים שאוטרו פצוע, כאילו, אז אני חושב שפואריה הופך להיות למאסט, לא? סתם, כאילו. כאילו, גם יש להם סך הכל משחקים נוחים בהמשך, ככה שאתה לא מבזבז חילוף על פוריה, אבל אולימפיאקוס, לא יודע, הצבע שלהם חזק מדי. לא, הם שיחקו נגד אולימפיה. הם שיחקו, אז רגע, הוא עשה אז 12-1. מול מי יש להם עכשיו? מילאנו גם בלי שתי הסנטרים, הוא אמור לחגוג. הוא אמור לחגוג שם, כן, איטלקיות חלשות. טוב, פורדים, כמו שאלעד רמז, זה עמדה מאוד בעייתית השנה בניגוד לשנה שעברה. אז יש את מונקה וזנקוב, באמת, פרימיומים, לא מפספסים משחק. וזנקוב פספס אחד, מונקה באמת, השנה לא מפספס כאילו. באמת. אבל הוא מגרד, באמת שהוא מגרד. אני אומר לך, הרבע השלישי, מחצית שנייה היה מצוין, עד שהוא הוציא אותו 5 דקות לסוף. הם עשו איזה ריצה שם וילרבן דקה, אחרי זה החזיר אותו, והוא איבד את כל המומנטום. אם תראו את הפליי ביי פליי שלו, רבע שלישי זה הכל עבר דרכו. הוא התחיל את המינוס 3, סיים עם זה פלוס 17 פנטזי. הוא עשה 20 פנטזי ברבע. עמית, אז מה יקרה במשחק שהוא לא מגרד? אבל זה הבעיה בלאסו. זה הבעיה בלאסו. שלא משנה מה קורה. השחקן הכי רותח שלך שם, אתה מוציא אותו? תשאיר כן, אותו. אבל אם סדרקסקי זה עכשיו באמת יהיה בחוץ, שמע, זה יכול להיות איזה 30 פלוס דקות, הוא יכול להיות פגז. אז בגלל זה אני אומר, באותו ערך, יש לו את קאברו ב9.5, שאתה חוסך עליו 6.5 מיליון, זה קריטי. אני לא חושב שקאברו מבחינת יכולת, הוא גם סוחט עבירות, גם ריבאונדים, גם קולע טוב. במחיר שלו יש גם לך את רנדולף ומכבי שדיברתי עליו, במחיר של 10, סמול פורד שמשחק לך 30 דקות, אז כאילו מבחינת דקות הוא מובטח. זה שני שחקנים שאני חושב שהם כן מומלצים פה, לא משנה אם יש לך תקציב או אין לך תקציב. אני אגיד לך מה על קאברו, אני רצתי איתו 2 מחזורים ראשונים, סליחה. מחזור ראשון הוא נתן 15, בגירודים, מה זה גירודים? כמו ברוך שמגרד כרטיס 50 שקל בעמדה. מחזור שני על הפנים, אני אומר לך, אין לו, בתוך הראש, אין לו כלום, אחי, אם אתה פותח, נתיחה לאחר המוות, כלום, ריק, חלול, הוא עושה עבירות סתם, אתה מתעצבן סתם, אני אומר לך, גם מול אלבה כביכול, הוא יוריד את התחתונים לבצע לקבל טכנית, אין לו מוח, אז זה שחקן שאתה מתבאס לראות אותו עכשיו, התקפית, הוא באמת כישרוני, אני מסכים איתך לגמרי, אבל אין, זה מבאס לקחת שחקן כזה, באמת. אבל בסיטואציה שסדה לא משחק, אז הוא שחקן די מאסט במחיר שלו לקחת, ועוד שחקן שיש לך בז'לגיריס, אולנבס ב-9.8 מול מכבי הוא תמיד טוב, הוא שחקן מצוין, למחיר שלו, אני חושב שזה אחלה השקעה, במחיר ביניים האלו. טוב, אני רק אציין את אורדבי מכבי, הוא יקר, 12.9, אבל הוא באמת טוב. צחי לידי, עם באמת כל הפציעות והוא קשיר. וביברוביץ', תשמעו, בסדר, קלעי, 6-8. מחיר אחלה מחיר, הוא באמת ישחק את ה-22 דקות. אם יהיה לו יום טוב, זה גם מסתיים עם הרבה פנטזי. חוץ מזה, עמדה מאוד בעייתית. לא יודע, אולי אני הייתי הולך אפילו על סרווידיס מז'לגיריס, שחקן קלעי, זה סוג השחקנים שאוהב לתת בראש למכבי. חוץ מזה שאמור להיות סקור גבוה שם, אולי שווה לאמר עליו. טוב, יאללה, עמדת הגארדים, באמת העמדה הכי טובה השנה במשחק. מקבץ שמות זולים, באמת, יש את הזולים שזה הרמנסון, בלאט, אלייג'ה בריינט, יש את המחירי ביניים שזה מלדון, שוט, טוב, שוט כבר עלה ממש, אבל אפילו סייבן ליטוב, באמת, מי עוד יש בביניים? פרנסיסקו כמובן. איפה לונדברג מפרטיזן, משחק לך 20-25 דקות,
רכז פותח, יש לך את סטרלינג בראון שנתן תצוגה, הוא היה אצלי ולא הלכתי איתו המשכיות, ידעתי שזה שחקן שכן יכול להתפוצץ. פריולה מווירטוס, רכז פותח, לדקות שהוא משחק הוא אחלה. זהו בגזרה של הזולים. יש לך את קיינן, אבל קיינן די מאכזב, ויש לו משחק חוץ קשה מול ריאל. זהו, אני לא רואה פה עוד איזה מציאות. לדעתי, וולבר באב אולי. לדעתי בריזואלה עם לפרוביטולה, הוא נפצע בברך כי הוא ירד בוכה, לדעתי זה יכול להיות רצועות, אז בריזואלה יכול להיות אחלה אופציה, באמת הוא מעל הממוצע כרגע, באמת יופי של שחקן, כאילו בקלייה כמובן. המלצה שלי תחילת עונה, כן? לא לשכוח. שנה שעברה, אתה לא מעודכן. וזהו, שוב פעם, תמיר בלאט, השמות הידועים, צריך יותר להתקרב, לראות את הפציעות באמת. מה קורה עם זה. זהו, נראה לי שעברנו על ההמלצות, לא? אני לא הייתי פוסל את זאגרס מפנרבחצ'ה בכושר של בולדווין. אני כן חושב שהשחקן הזה פוטנציאל, שאלה כמה שרס ייתן לו את המושכות. לדעתי הוא שווה הרבה יותר. טוב, אגב, גם שטרזל שלי, לא לפסול אותו. היה אחלה משחק אחרון. 12 נקודות הוא קלה. אדווין ג'קסון בליגה נתן איזה משחק מטורף, 24 נקודות. שוב פעם, תלוי, צריך לראות את הפציעות. זה עוד ביקורת על היורוליג, שפשוט לא מעדכנים, הקבוצות. אתה מגיע למשחק יום שלישי, ואתה פתאום מגלה לא סתם שחקן ברמת הפריסלי לא משחק, כאילו, זה משמעותי. אבל בסדר, זה החיים. הכנו פה איזה קובץ עם כאילו, הלוז באמת עד הווילד קארד הבא, אנחנו נפרסם אותו. זה אחלה לאסטרטגיה לראות באמת למי יש משחקים קלים. כמו שאני רואה את זה לברצלון, כאילו לאלבה יש אחלה לוז, כאילו באמת לבחור שחקנים שלהם, באמת בסקוניה, פריז ואפס, זה אחלה קבוצות לפנטזי. ונפרסם את זה ונעבור על זה כבר יותר מאוחר. נעבור לשאלות מהבית? כן. טוב, יש פה מישהו עם שם לא ברור. אחרי זה נגיב לו את זה, אבל בואו נתייחס רק לשאלות. הוא שאל אם ג'אטיה וסאקו זה מספיק בעמדת הסנטר. בוודאי, מה... ביג גט. כן, אחלה, זה באמת אחלה. הוא שאל פה על המאמנים, אז לסו ב5, זה מה שאנחנו בוחרים. נראה לי בחירה לגיטימית, שרס 6 ו7, בואו נראה מה יש לשרס דקה. מכבי ופרטיזן בבית, וואו. ליון בחוץ, ביירן בבית, מבחינת מאמן, שרס לקחת אותו ממחזור 6-7, זה כאילו מאסט. אפשר לקחת אותו אפילו רצף 5 משחקים ולבנות על עוד חילוף. כן, בדיוק. אחלה, ובואו נראה מה הוא... הוא הלך עם ספרופולוס ב8, בואו נראה מה יש לכוכב, רדסטאר ב8. טוב, יש להם אלבה בבית, אז ברור שרדסטאר. ספרופולוס, אין שאלה. טוב, ברזוקס 9-8, ברזוקס תמיד מומלץ, הוא פשוט יקר. לדרג באמת את מירוטיץ', מונקה, נייג'ל אייז ווזנקוב. אני לא חושב שאייז ברשימה הזאת, באמת, הוא לא שם. המוצאים שלו לא גבוהים. ובין מונקה, ווזנקוב ומירוטיץ', אני שם את מונקה ראשון וווזנקוב שני. לא יודע, אני ממש אוהב את מונקה. מה איתכם? אני חושב שהתקרה היא, אני אגיד לך מה, אני חושב שהתקרה של וזנקוב הרבה יותר גבוהה משל מונקה ברמת ההתפוצצות. ראינו את וזנקוב מגיע לזה גם בקלות הרבה פעמים. במשחק האחרון, הבן אדם, לפני האחרון, הגיע ל30 פנטזי, סוף רבע שלישי כבר, כאילו בלי להתאמץ, כי הוא באמת עושה כל כך הרבה. מונקה הוא שחקן של אנרגיות, השאלה איך הוא נכנס למשחק בערב נתון. וזנקוב תמיד מגיע למספרים, לא משנה מה. אני אישית חושב שווזנקוב יותר טוב לפנטזי, ורואים את זה לדעתי גם בממוצעים, אבל גם מונקה הוא טופ. אני חושב שהסדר שהוא רשם את זה, זה הסדר הנכון, לדעתי. מסכים איתכם. יאללה, טוב, מלדון עדיין טוב ב12-7. כן, הוא לא הגיע שם בזכות, אני חושב, לא? אומנם משחק יחסית הכי קשה אולי במפעל ברצלונה בחוץ,
אבל הוא מוכיח את עצמו, בשחקן שעושה הכל. אין סיבה שהוא, אני לא רואה אותו יורד בערך במשחק הזה, לצורך העניין, בסדר? אז אם יש לך אותו, תשאיר. אם אין לך אותו, אז אתה כנראה חייב לקחת אותו אם יש לך מספיק תקציב, אתה בונה עליו סביבו. אני אישית, אני הלכתי על טי.ג'יי שורטס כשחקן הבנקר שלי. אם יש לך מספיק תקציב, זה אחלה שחקן, הוא שווה לפחות 14 לפי הממוצעים שלו כרגע, לדעתי. אחלה בחירה. טוב, השחקן הבא, סאקו, מלדון, גידרייטיס, מי השחקן הבא שהולך לעלות בערך בצורה כזאת? אז אני יכול לתת פה לפחות, אני אתן שם אחד, בסדר, שאני אהיה הגיוני. רנדולף במכבי תל אביב. סמול פורד שמשחק 30 דקות, הוא קצת צריך לצבור ביטחון בקליעה, בקלות הוא יכול לתת פה משחקים של 20 פנטזי, בלי יותר מדי מאמץ, אני חושב שזה השחקן. טוב, אלעד, יש לך איזה שם? תרד קצת, בוא נראה. בלי עמדה. שחקן שאתה חושב שהולך לזרוח, אין... זה לפי... רד לסדור 10, 8. אגיד לך מה, אני חושב שהוא... זה לפי ממוצע פה, זה סתם. טוב, אז לפני עד שאתה תחשוב, אני אגיד, לדעתי בריינט, אלייז'ה, באמת יכול לעלות אפילו 2-3. רד, תוך כדי. לא, הלכתי לשנייה לפי פופולריות. אלייז'ה בריינט, אני חושב, והשחקן השני זה הרמנסון, הוא באמת טוב, והוא עדיין במחיר 9, כאילו, באמת שווה לקחת אותו. הייתי רוצה להגיד יאני וצל, אבל אני יודע שלא. אבל אני גם אוהב את הדקות שלו. אני חושב שממה שראיתי שיש שתי שחקנים שאני אקח אותם רגע מפריז, שיש להם פוטנציאל מאוד גבוה. הראשון זה חיפי, תשמע, הוא קלה אדיר, כאילו, אם הוא תופס סשן של כמה משחקים, הוא יכול להיות פגז, ויש להם את הטייסון וורד הזה, שגם הוא מביא משחקים לא רעים, משחק לא מעט, אני גם חושב שהוא יכול להיות אחלה שחקן לעליית ערך. אני רק אצרף עוד שם שכבר אנחנו יודעים, זה תמיר בלאט בגארד שמשחק כל כך הרבה דקות וקולע ואסיסטים, זה פשוט שחקן מאסט לקחת אותו, הוא בקלות שווה 10 פנטזי. אני רק אדבר על העליות ערך בגדול, זה צריך עניין של פתאום גארד פצוע בבסקוניה, אז כמר בולדווין הופך להיות איזה שם מעולה כאילו. לא יודע, דיופים, כל הסנטרים המחליפים, אז זה בגדול זה עליות ערך. בריזואלה, צריך לראות את הרול שלו עכשיו עם לפרוביטולה. טוב, שחקנים רעים שאתם עדיין סומכים עליהם, אני יודע, צריך להחליף. אני אגיד, בעיקרון, אני יכול לקחת את קן כדוגמה, 2-3 מחזורים ראשונים הוא היה מעולה אצלי, אחרי זה 2 מחזורים ממש רעים, אבל הוא פשוט שחק הרבה ואני כן סומך עליו, יש לו תקרה מאוד גבוהה, אנחנו מכירים את היכולות שלו, הוא ברול מאוד רע כרגע, באמת מגמה לא טובה, אבל שחקן שכן אני מאוד מאוד סומך עליו, זה כרגע השם שעולה לי, כאילו שהייתי משאיר אולי. קנן זה שחקן לבחור, לרוץ איתו כל העונה ולקוות שהוא ישחק בימים הראשונים. הוא בסוף יסיים מעל הממוצע שלו, כאילו הוא פשוט קלעי, זה התפקיד. נכון. טוב, אני אציין רק שם אחד שאני אהבתי אותו, בגלל שאני חייב לעלות תקציב, זה וייד בולדווין, השחקן, זה הסופרסטאר של פנרבכצ'ה, כרגע בלי סקוטי ווילבקין, השחקן יחזיר את הערך שלו, אני די בטוח בזה, אבל מבחינתי זה בתקציב שלו 14.3 לדעתי הוא עולה עכשיו, 14.1 זה מחיר שלא יחזור, זה אחלה שחקן להשקיע בו, כאילו אני לא רואה אותו יורד יותר עוד, פשוט לא. טוב, יאללה, שאלה הבאה, איציק אופיר עם שאלה, אני עם 1-3 בצד, מה אומרים? טוב, הוא עשה 2 חילופים, בואו נראה את הקבוצה. בגדול, אז הקבוצה זה סאקו, לסורט, קברו, טי.ג'יי שורטס, בלאט, גידרייטיס, וזנקוב, 3 שחקני 4 ולאסו. טוב, אחלה, באמת, אי אפשר, אחלה קבוצה מעולה. אולי הייתי רק מחפש אולי שחקן של פרטיזן ליום הראשון. לא יודע.
אולי אפילו באמת ג'ונס על סקו למחזור בודד, אבל לא, אין פה מה להתווכח, באמת, אחלה קבוצה. לא יודע, אולי הייתי מנסה להביא, אם יש לך 1-3, לא יודע, אולי זה אוסמני כזה בכסף שנשאר לך? לא, לא, שחקן חבל על משחק יותר? הכסף, חבל על הכסף. למה עמית? פגענו איתו יפה. איך אמרת מקודם, זה ווין ווין סיטואשן, למה לא? מה יכול להיות? אז הוא ייפול לו? אז הוא יפסיד עליו 0-1. עדיין, חבל, זה 1.3 בצד. זה הרבה. לא יודע, אפילו איזה גארד שמשחק סטייל דיברטולומיאו? כמה עולה דיברטולומיאו? 1-3, 5-3, 5-6? לא יודע. אני אגיד מה הייתי עושה, אני הייתי משדרג את גידרייטיס, להרמנסון. כן, הרמנסון אין, אולי גידרייטיס וסקו לג'ונס והרמנסון או משהו, אלא אם כן היה לך אותו מתחילת המשחק ואז סבבה, אתה יכול לאכול ירידת ערך קטנה. אני כואב לי להביא אותו במחיר הזה, כי אני יודע שהוא לא שווה את זה. לא יודע, אני הייתי נשאר עם מה שאתה אומר, איציק. אהבתי את החילופים, תישאר ככה, הולך לך טוב. לא הייתי משנה שום דבר, אחלה קבוצה. טוב, יאללה, ליאור שואל אותנו. קיצור, תכף הוא מדבר על זה שיש לו 3 שחקנים מאותה קבוצה, מה הסיכוי ששלושתם יהיו טובים, זה נמוך, הוא צודק. ואפשר אופציה של קליניץ' על אורד לדוגמה, ולחזק את הטיפה, את השחקן השמיני שלו, בוא נראה את הקבוצה. ריברו, סאקו, ריברו זה שחקן שלא דיברנו עליו, וגם קליניץ' הוא הזכיר, שתיהם בכושר מעולה, ועמי דיברת על קליניץ' בפרקים הקודמים. טוב, ריברו, סאקו, וזנקוב, אורד, שורץ, בריינט, בלאט, מטיסק, טוב, עוד 3 שחקנים לא רלוונטיים, ולאסו. סך הכל מאוד דומה לקבוצה הקודמת, וגם ששלנו, באמת אוהב פה את כל הבחירות. כן, אולי 3 ממכבי זה הרבה, אבל באמת עד עכשיו 3 טובים, אז כאילו קשה קצת להתווכח עם הנתונים, וגם מכבי מאוד התקפים, כאילו, יש שם מלא פנטזי. אבל אחלה, אני אוהב. אולי באמת במקום ריברו, ג'ונס, שוב פעם, רק בגלל הקטע של היום הראשון, או אפילו ג'אטיה ולשדרג עוד שחקן, אבל אחלה קבוצה גם. אני רק אגיד שבמקום אור תיקח רנדולף ותחסוך פה 2.9 ואולי תצליח לשדרג פה עוד שחקן. מעבר לזה אחלה קבוצה, אני לא רואה פה מה הבעיה. מסכים איתכם, קבוצה יפה. זה כבר שני בלי הכוכב, מלדון. טוב, איזה קבוצה עדיפה, והאם יש חלופות על הפרוביטולה, כי גבע, שאל את זה כי, טוב, הסנטר זה לסורט, נכון? כן, המחיר הזה. טוב, לסורט, מונקה, וזנקוב, מקיסיק, שורץ, גידרייטיס, דיברטולומיאו ושלישיית שחקנים 4 ומאמן לסו. לדעתי תפצל את אחד הכוכבים, לשפר את הספסל, כאילו אין פה שאלה בכלל. והקבוצה השנייה זה לסורט, ריברו, מונקה, אוקובו, לפרוביטולה, מקיסיס, גידרייטיס. גם פה באמת זה שביעייה, טוב שביעייה זה עוד יותר סביר, אבל לפרוביטולה אתה צריך להחליף אותו, לדעתי הוא לא ישחק. ואני ממש לא אוהב את אוקובו, אבל אני לא יכול להתווכח עם המספרים שלו. הייתי מעדיף את הקבוצה הקודמת. מה אתם אומרים? טוב, כמה הערות. אחד, מקיסיק, אנחנו מכירים את השחקן הזה, זה תקופות. תפסת גל יפה איתו כנראה, ובגלל זה הוא נשאר אצלך. לדעתי במחיר שלו, תוריד אותו, תביא את תמיר בלאט, יותר יציב, פוטנציאל יותר טוב לדעתי. במקום לפרביטולה, בכסף שמתפנה לך פה, אני לא מחזיק מאוקובו אישית, תפס גל משחקים, ג'ורדן לויד יתפוס לו את העמדה שם, אני לא רואה איך הוא מצליח לשחזר את המספרים שלו, עשית אחלה עליית ערך עליו, תוציא אותו. עם לפרביטולה, אוקובו, מקיסיק, תמיר בלאט, בהמשך, לא במחזור הזה, או אם אתה מאמין בו, אני חושב שהוא כן ייתן, זה מלדון ובריינט, בכסף הזה אני חושב שאתה מביא פה. חוץ מזה אחלה, מונקה, ריברו, לסורט, אחלה קבוצה. אני מסכים עם דניאל, רק שאתה צריך לפצל כוכב אחד וטיפה לפתוח יותר את החמישייה השנייה, כי אתה פשוט לוקח סיכון שאם אחד מהחמישייה לא פוגע, אין לך באמת גיבוי בכלל, כאילו, זה לא מומלץ.
יאללה, שאלה האחרונה של אלון, הוא גם שוב פעם בין שתי חמישיות. טוב, הוא הלך פה חמישייה אחת עם, כאילו קבוצה ראשונה, עם ג'ונס, מונקה, קברו, סטרלינג, בראון, בולדווין, אני מקווה שהבאת אותו במחיר הזה ולא נפלת. דיוף, הסנטר של וירטוס הוא מעולה, כאילו נתן מספרים. ומקיסיק וגידרייטיס בספסל, מאמן לסו. אוהב את הקבוצה הזאת, הייתי מחליף את בולדווין, כאילו אין. למרות הכל, הייתי מחליף אותו בגארד אחר, יש לך מספיק אופציות, אפילו אופציות שפותחות לך עוד שחקנים. מצטרף למה שעמית אמר על מקיסיק, והייתי מעדיף את ג'אטיה על דיוף, לשדרג, באמת שלושתם הייתי מחליף. הקבוצה השנייה באמת זה ג'ונס, טוב, אותו בסיס, של השלישייה, ג'ונס, מונקה וקברו, ביחד עם הרמנסון, לארקין, דיוף ומקיסיק, והמאמן זה טנקיירי, ז'לגריס מול מכבי, אני מאוד אוהב את הקבוצה הזאת, וגם לארקין יכול לחזור לעצמו. מה אתם אומרים? לא יודע, אני עוד פעם מקיסיק, עוד פעם אני אומר שהוא שחקן לא יציב, הוא יכול גם לתת מינוס בסוג השחקנים הזה. לארקין זה בחירה מעניינת, אני חושב שעדיין במחירים שלו 15.8 אתה יכול להביא אחלה גארדים בפחות כסף ותקבל אותה תוצאה, במיוחד שאתה הולך על מונקה הקפטן שלך ליום השני, אני מבין, שאני לא רואה בדיוק טוב. כן, שתיהם מונקה ולארקין באותו יום, זאת אומרת, הוא צריך לבחור אחד מהם. אז אני אומר, אם אתה, גם יש לך גם מונקה, גם לארקין, ואתה מביא את שתיהם, כאילו, חבל, כאילו, אם זה לא קפטן, אז אל תביא אותם, לדעתי. סנטרים, לא יודע, דיופ, אתה יכול להוריד את לארקין ולשדרג את דיופ פשוט, ומקיסיק. ולפתוח קצת את הקבוצה יותר, לא כל כך הרבה שחקני 4. אבל סך הכל בסדר. מצטרף לעמית, זה נראה שכאילו התקציב פה לא גבוה במיוחד, מה שאני כן הייתי עושה פה, זה מוותר על לארקין, לפחות מונקה כרגע יותר בטוח, מוריד את לארקין לאיזה בלט, את מקיסיק, אני יכול בכיף לשדרג את גידרייטי, סליחה, אני יכול בכיף לשדרג גם לאלייג'ה בריינט, ואז יש לך את הרמנסון, בלט ואלייג'ה בריינט, את דיוף אני יכול בקלות לשים איזה ז'אטיה, לא יודע, הייתי משחק עם זה קצת, הייתי מוותר על כוכב אחד כרגע, ורץ יותר עם איזה כמה גרדים שאתה יודע שהם יותר פוגעים כרגע, ומשפר את הסנטר, לדעתי יפתח את הקבוצה ממש, תוכל לרוץ איתה איזה עליית ערך של איזה כמה מחזורים, ואז תוכל להביא עוד כוכב, לדעתי לפחות. כן, וגם לוקחים שתי כוכבים, אז רצו שהם לא יהיו באותו יום, לפחות מהבחינה של האופציה לקפטנים. זהו, זה השאלות. נראה לי שעברנו על הכל, נכון? כן, נראה לי שכיסינו הכל. זהו, שיהיה בהצלחה. יאללה. בהצלחה לכולם. ביי ביי.